קודם המכינה הקדם צבאית וקיבוץ חנתון שבעמק ישראל פתחה את שנת הלימודים במסע גיבוש שערך 5 ימים. בין המשתתפות הייתה גם נסי בן דיין שסובלת ממחלה גנטית וחבריה לא ויתרו כדי שהיא תהיה חלק מהמסע המאוד מרגש הזה, מסע הגיבוש. אנחנו רואים בוקר טוב עכשיו לעדן המדריך, נסי ואיטיאל, שלום לכם. שלום. מה שלומכם? מצוין, מתרגשים להיות פה. זה כיף מאוד, אנחנו מתרגשים לארח אתכם. נתחיל אולי איתך, נסי. ספרי לנו על המסע, איך היה? מסע, הרבה מכינות מתחילות בעצם במסע פתיחה. מכינה שלנו התחילה במקום ביום או יומיים, במסע של 5 ימים, בשטח לגמרי. המסע כלל טיולים והתנדבות, המון הרצאות מעניינות, בחום, בשטח. המסע היה לא פשוט. אני התניידתי בעזרת טרקר של חברת פארה-טרק. טרקר? כן, זה מין כיסא גלגלים שעוזרים להסיע אותו 3 אנשים, ובעזרת הרוח ההתנדבותית והעזרה שקיבלתי מחברי הקבוצה, יכולתי לצאת לכל הטיול, שזה היה חוויה מטורפת. אנחנו רואים, אוי, איזה מדהים. האמת היא שהרגע שרואים שם בסרטון, זה הרגע סיום המסלול, ETL הוא בעצם זה שמסיע שם מאחורה. בדיוק קמנו ב3:30 בבוקר, אחרי 5 ימים, ועשינו השבעה וכולם צועקים ברקע, זה הרגע, זה היה אחד רגע השיא. זה מרגש. והיה לך ספק אם תשתתפי במסע הזה? בהתחלה ממש היה לי קצת חששות, כיסא גלגלים, בשטח, המחלה שלי היא לא פשוטה. מה המחלה שלך? יש לי מחלה שנקראת פרכת, באנגלית אוסטאוג'נסיס אימפרפקטה, זה בעצם אומר שאני שוברת את העצמות שלי ביתר קלות. אז שטח זה בכללי קצת סביבה בעייתית. מה זה אומר ביתר קלות? כמה בקלות? נגיד, בכיתה ט' השתעלתי ממש חזק ושברתי צלע. וואו. כן. אז היה קצת תהיות על זה, אבל גם עם עזרת הצוות של גד ספקטור ומיכל שוחט, מנהלי המכינה, וגם עם המדריכים, וגם עם החברים למכינה, לא היה לי שום ספק שאני אצליח לעשות את זה, ובאמת עובדה שכולם נרתמו, ומאוד נרתמו ותרמו. אז הצלחנו ביחד. עדן, אני אשמח לשמוע ממך כמדריך, קודם כל, איך זה לשמוע על ההחלטה הזאת באמת, כמובן, לקחת גם את נסי בכלל למכינה, ואז לצאת גם למסע של 5 ימים, וכמדריך, לא יודעת, אני הייתי מקית בצבא, ומדריכה בצבא, אני הייתי הולכת עם חזה נפוך אחרי מסע כזה. אז אני אגיד שזה משהו שקורה כבר 9 שנים בחנתון. וואו. אין לנו שנה שאנחנו לא הולכים עם טרקר. כבר 9 שנים. באמת? כן. וואו. כבר 9 שנים ברצף. נסי מתנה בפני עצמה, כאילו, בלי קשר למוגבלות או לא, לכולנו יש מוגבלויות מסוימות, ואנחנו רואים את באמת מדהימה. רוצים שלכל אחד יהיה את המקום להתחבר ולהתגבש בלי קשר למה יש לו. איטיאל, אני תוהה מדוע לקחת על עצמך את התפקיד, ככה אני רואה אותך רץ ככה בטירוף. זה ספציפית, היה רגע מאוד מרגש, אז כאילו התחלנו לרוץ כמו משוגעים, אבל בגדול הולכים בקצב רגיל, זה מאוד רגיל וזה מאוד נוח. מבחינתך זה היה ברור שאתה עוזר לנסי? כן. כאילו, היא חלק מהקבוצה והיא חלק מהקבוצה, גם זה קשה וגם זה מאתגר. וגם כאילו, זה כיף להיות לנסי, אז למה לא? כן, בדיוק, רציתי להגיד לך, נסי, סליחה, אני חייבת רגע לשתף. את ישבת פה לפני ואמרת, אני מתרגשת וזה, ואת כולך פה מדברת עוד שאני נותנת לך את הכיסא שלי. תודה רבה. לא שאני מוותרת עליך כל כך מהר. לא, ברור, בסדר, תצטרפי. אבל כן, נסי, את מועמדת ראויה בהחלט. אפשר להוסיף כיסא לך, לא. בדיוק, תוסיפי, היא באה עם כיסא מהבית. חשיבה, איזו חשיבה, היא באה עם כיסא מהבית, יפה. אבל באמת, איטיאל, אני מניחה, זה דבר אפילו שמגבש יותר ומחבר יותר, ואתם יודעים מה, אולי אפילו אני מחכה ליום הזה שזה לא יהפוך להיות אייטם אצלנו באולפן, כי נסי היא כמו כולם. כן. כמה זה גיבש אתכם? זה גיבש, כי גם כולם לקחו בזה חלק. זאת אומרת, אוקיי, כאילו אותי לקחו לפה לדבר, אבל כולם לקחו בזה חלק, וכולם רצו לעזור ועזרו והיו שם. ואם יש עלייה גדולה, אז באים עוד 2 חבר'ה שעוזרים למשוך, ואז זה 5 חבר'ה, ותמיד יש אנשים שרוצים לעזור, כאילו רבים קצת על מי יהיה בכיסא. נכון. יש איזה פייט. נסי, רבים עלייך. כן, כן. מבינה נכון. רגע, ואיך הסתדרת, נסי, עם זה 5 ימים בשטח? אני מניחה שבעבורך לישון בשטח זה קצת מסוכן. כן, האמת היא שצוות המכינה היה מאוד קשוב, ועשיתי לילה אחד בשטח ממש על סקש ומזש, ואחרי שהרגשתי ככה כמו סליחה, סקש, אני יודעת מה זה מזש? מזרון שטח.
ואחרי שהרגשתי ככה... באמת מפונקים, מה זה? כן, לא, לא. אש גבוה, רק אומר. מה זה? אש גבוה. אש גבוה, אוהל סיירים עם גרביים בנעליים. אש גבוה, כן. אז אחרי לילה אחד בשטח, ככה הבנתי שזה פחות בשבילי עכשיו, אני קצת בתקופה עם כאבי גב, אז חלק מהמחלה זה כאבים כרוניים, אז עכשיו זו תקופה מעט לא פשוטה, אז באמת דיברתי ככה עם גד ומיכל, כמו שאמרתי, מנהלי המכינה, והם סידרו לי ככה לינה קצת יותר נוחה, אפילו הוקפצתי למכינה בלילה אחד שהיה לילה ממש שטח, אבל אני חושבת שכשיש תחושה של הקשבה ושל הבנה, אז אפשר למתוח את הגבולות ממש כמעט עד הסוף. אז... זה מאוד מאוד מרגש, אני מבינה שאתה מתכוונת להתגייס. זה הכיוון כרגע, כן. תסבירי לי מה המחשבות, מה השיקולים. כרגע אני בעצם בתהליך התנדבות לצהל. אני חושבת, אני בן אדם מאוד צהוב כאילו בבסיסי. אני חושבת שזה חשוב להתקייס, אני חושבת שזה חשוב לתרום למדינה. אני יודעת שעוד יש את הקשיים בדרך, ואני לא יודעת לאן הרוח תיקח אותי מבחינת הגיוס. יכול להיות שאני אמצא את עצמי בשירות לאומי או בלימודים במקום. אוי ואבוי. אוי ואבוי לצהל, אם הם יוותרו על... אבל גם שירות לאומי זה... או, לא, שירות לאומי, כמובן, את אותה מידה. אוי ואבוי לצהל, השירות הלאומי, רציתי לשים שם את הסלאש, אם תרצי. תודה רבה. הם יוותרו עלייך, כי את, יש לך מלא מה לתרום, אבל... אני מקווה שאוכל. אולי ספר לנו קצת על המכינה, על מכינה קדם צבאית בחנתון. איפה זה למי שלא יודע? על איזה ערכים היא מושתתת? אז אנחנו הכי קרובים, נראה לי, מה שאנשים מכירים זה צומת המוביל. זה מכינה שהוקמה ב-2012, השנה חוגגת 11 שנים. בגדול המטרה שלנו היא המגוון, האנשים. לקחת את כל גווני החברה הישראלית, על כל הקשתות שאפשר לחשוב עליהן, וליצור איזה מיקרו-קוסמוס קטן שמראה שאפשר לחיות ביחד. בקבוצה שלהם, במכינה הזו, יש עוד אנשים עם מוגבלויות למעט נסי? כן. יש חניך אחד על הספקטרום האוטיסטי, ויש שתי חבר'ה עם לקות שמיעה. זה מופלא. וכל שנה זה קורה, דרך פרויקט שיבולים. בעיניי דבר מופלא באמת. מועצת המכינות. כל הכבוד גם למנהלים של המכינה, שמאפשרים את הדבר הזה. רצית להוסיף משהו נסי? כן, על תוכנית שיבולים באמת, שזו תוכנית שעוזרת לנוער עם מוגבלות למצוא מכינה קדם צבאית, שמאוד תרמה לכולנו לפי למיטב ידיעתי במכינה. אני חושבת שזה תורם יותר לא למי שחי עם מוגבלות, אלא דווקא למי שנמצא בסביבתו. כלומר, גם כי הם זוכים, חוץ מזה מאוד נחמדה, אלא פשוט כי באמת לומדים איך לשלב את כולם יחד, ואתם מקסימים. תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה לכם. נסי, איתיאל ועדן, תודה רבה לכם. תודה. ועכשיו עם מסע אחד...